להפסיק ליפול. איי, לא יודע מה לעשות. טוב, אני אנסה שוב. איי, אין לי כבר כוח. איזה תסכול, בא לי לבכות. מה זה הרעש הזה? אני מדמיין? וואו, מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? מה זה אמור להיות? מה קורה פה? עידו! אלוהים? זה אתה? לא, זה מישהו שמקליט עצמו בקול של אלוהים. ברור שזה אלוהים! אידיוט. מה עשיתי? למה אתה מדבר איתי? מה עשיתי? לא עשית כלום, תרגע, תינוק בכיין. הבאתי לך פה משקפיים מאוד מיוחדות. אני ממליץ לך לנסות אותם. מה אתה אומר? לשים אותם עליי? לא, תשים אותם על סבתא שלי. ברור שעליך, אידיוט אחד. ואני אצליח? אני הולך לנסות עכשיו. תודה אלוהים. תודה. I'm ready to roll. כל יכול. זה היה פשוט משוגע, אלוהים תודה. איזה כיף, איזה כיף. וואו, המשקפיים האלה פשוט מדהימות. תלכו לקנות. הדור הבא של משקפי השמש. קבלו את משקפי ויז'ן 3000X, המשקפיים שפשוט עושות הכל. רוצה זין גדול יותר? המשקפיים האלה בדיוק בשבילך. אז מהרו לקנות את משקפי השמש ויז'ן 3000X. המלאי מוגבל. במקרים מסוימים אז אני יכול לעבור גם לצימוק. סוף סיימנו עם מחר.